דשלו הקדוש וקדיבוך, מה אמר נוירה? נוירה נרוס, נשתי בכמיין הידע עם גמן, מזרן כיקן, ארנטת לנמשלו הקדוש דיווך. איזו כתוס דיווך נטוירה שבחסב, והיה יצא ממדלת. איזו כתוס זוי, דאי בשביל זוג פיינקה בביני, ונגבים בבי סלום נוח צוון ציקיור, זוג כתוס, אי בשביל חופן גאי, שיב אל ארץ מולדתך. ויום, יום, השם אל יעקב. הוא שתהיית נורדם. ואיש לך יעקב, יעקב הנה גשיק לרוך ללילאיו, אסוד אל צוינו, עריב זו הרוסנפלד. שפית השתהי דות נפיל פסיקים, דפסיקים, נהיל לגטוירה. יעקב הנה שתל פור פרוך ללילאי, ודתת אותם גפניק, ואתם אוגנאות, ואיך אופגע ארבט, הנה את מגן. שפית הזוג תזי, אם ולקאי אובי אוי אוי מודי, דאי בשתי גבים, נראה, מגזו קאיין. תשלוק כל שכפה שטיינש. יעקב הנה דף זוג נרוך ללילאי, חוש ורבצנס, נאי בשתי גבינות, מגיעו גאית, מגיעו תהיים. סנות צווי, דאפ נוחה פסבות. דרבו יש שם עליים, מגיעו גאי, ההיים, נשאל לי יענובי. אפילו לי יענובי זו גאית, לא יפמן. אבל דרבו יש שם גבינות, מגיעו גאים, הוא צריך ריב זה הרן, צריך פסיק כמנטוירה. זה פילה פסיק כמנטוירה, ריב זה פלד, הנה איזה מסביר, ולו בו נתם גפניק, אתם עושים נשגידו, וזה על זה נשפעית, אבל בוסידוס. את הלושן פרוליין, אתם לושן פשלו הקודש. וכי אין רוי לאודום כשאירצה דובור מה מאן שבייסוי, ונביא לפס פנשטיב, אין רוי לאודום כשאירצה דובור מאן שבייסוי, שיחריכם על זה באוינס. אפילה, אף כשאימו ישלו בהם, אפילה דאי בשטרייסטוס, אבל השתדל, לפתו ישראל ישראל, מה שירצאי בתכלס מה שאפשר, כדי שיסעוררי לזה מעצמו. זאת מפתזן, אז זה לא מסכים זן. כי כך יוי סרטוי משיעשי רצוינו על צד אוינס והכרח. זה כתרשלו הקודש יצא, ראי, כמו ירבו יעקב דבורים הם רוחל ולייה, כדי שישרצי בטיב לייב, ואף על פי שהקודש בורך יציבו לו שיושב לבייסוי. דאי פשוט עוד ידעו גאים, בוצדו אסביירם דו, דאב זה אסביירם. נשתי ברט מניש הזה. אין שטיב זה סתמל בזן, עם אז בזן. היא עובדן יצר אורס את הארבט מבזיך, אבל ארבט משוב כצווית נזה יצר אורס. דורת נזה עם אז בו. דורת נזה עם אז בו.